הרב יוסף קארו מביא בספר שלו בית יוסף על חלום שראה הרב ריקנאי. הלילה חלום, הוא רואה י' כ-ו'. אבל נפרד. י' כ-ו', כ'. ויהי לפלא. ובבוקר הוא ראה שיש לו אורח. רב אשכנזי אחד מחזיק שלושה מינים ביד אחת, אתרוג ביד שנייה. זה הקשר. ארבע מינים זה ארבע אותיות של שם הוויה. מי שעושה פירוט באתרוג, בארבע מינים, עושה פירוט בשם השם. מי שעושה פירוט בעם השם, עושה פירוט בשם השם. זה לא אתרוג בשביל האתרוג, זה האתרוג בשביל עם ישראל. שאין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן הרשעים. ודאי שדורו של איך קוראים לו, של גדעון היו רשעים. אם לא היו רשעים, השם לא היה מוסר אותם ביד מדיין. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה אובדן הרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים, להשתדל לזק אותם ולכפר עליהם. וזה צריך שיעשה בכוונת עבודתו, כל עבודת השם שלו, להוסיף זכויות על עם ישראל. וגם מתפילתו בפועל, דהיינו שיתפלל על דורו, מתפלל על עם ישראל. לכפר על מי שצריך כברה, ולהשיב בתשובה מי שצריך לה, וללמד סנגוריה על הדור כולו. וגדעון נאמר לו, לך בכוחך זה, לפי שלימד סנגוריה ישראל, כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא למי שאוהב את ישראל. וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל, גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו. מי שאוהב את עם ישראל, השם אוהב אותו. ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל. יש גם רועים לא אמיתיים. אנשים חושבים שמנהיגים של עם ישראל, ושונאים את עצמם, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם. תפילה זה מה שיש בתוך האדם פנימה, זה מגלה את הרגשות שלו, את התשוקות שלו. מתפלל עליהם לבטל הגזרות הקשות, לפתוח עליהם שערי הברכה. על מה זה דומה? לאב שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שאוהב את בניו, אהבה נאמנה, הוא דבר שהטבע יעיד עליו. ראה ריבונו של עולם, איך גדעון אוהב את עם ישראל, עד כדי כך שהוא מטיח דברים כלפי מעלה. זהו, קנית אותי, אני אוהב אותי, להיבצע. והוא ענה, הוא לא מתנשא. כשהוא חוזר מהמלחמה, צועקים עליו בני אפרים. אומרים לו בני אפרים, ויאמר אליו איש אפרים, מה הדבר הזה עשית לנו לבלתי קרות לנו? כי הלכת להילחם במדיין? ויריבו אותו בחוזקה. אפרים תמיד החשיבו את עצמם כגיבורים, וגם היו גיבורים. אז אמר לו, לא קראת לנו. מה זה לא קרה? הוא קרא לקרובים, הוא קרא, לא באו, יודע מה. נו, מה הוא עונה להם? עונה להם. טוב, בסוף הם עזרו. כן? והוא מלאכים שלח גדעון בכל הר אפרים, למורדו לקראת מדיין ולכדו בהם את המים עד בית ברא. כלומר, הם חסרו, עשו איגוף, וחיסלו את האויב. לא שלא עשו כלום. רק בהתחלה הם לא היו. בהתחלה, היו מעט, היו סך הכל 300 אנשים בהתחלה שעשו את הבלגן מחנה האויב עם הלפידים והקדים. אבל מה הוא עונה להם? הוא עונה להם. הוא אומר עליהם, מה עשיתי? עתה ככם, אני לא עשיתי כלום. אבל מה עשיתי כמוכם? לא עשיתי כלום. הוא אומר, הוא אומר
קביעת הכחם, על אותו עוללות אפרים ובציר אביעזר, העוללות הקטנות שלכם, דברים פיצים שאתם עושים, זה שווה יותר מכל הבציר של האבא שלי, משפחה שלי אביעזר. אני לא עשיתי כלום, אני רק אמרתי, עם קדים עשיתי בוינג בוינג. מה זה למה? עכשיו ביחד, 300 איש, 30 ראשים, וייתן שופר עוד יד כולם וקדים ריקים ולפידים בתוך הקדים. תקעתי בשופר, בכל איש תקעתי בשופר. אני בכלל לא קרבי. אני רק תקעתי בשופר ובאתי עם קדים. אתם עשיתם, אתם חיסלתם את האויב. בידכם נתן אלוהים את שרי מדיין, את עורב, את זאב. ומה יכולתי לעשות ככם? אני לא... לוחם גדול ולוחם. אז רפתה מוחמי עליו, ודברו הדבר הזה. אמרו, בסדר, בסדר. לא לוקח לעצמו את הכבוד של הניצחון. אפרים זה אנשים קשים. זה לא הפעם הראשונה. לפני יציאת מצרים יצאו 30 שנה לפני כולם. חלקו על כלל ישראל, אמרו אתם טועים בחשבון. שאלה אם זה 400 שנה מברית בין הבתרים, 400 שנה מהולדת יצחק. חלקו על כל עם ישראל, יצאו 30 שנה לפני כן ונהרגו. וגם כשהיה פילוג הממלכה, אפרים, וגם יפתח, אמרו לו, למה לא קראת לנו נשרוף ביתך באש? הוא עונה כזאת בנימה. אני רק בורא קטן, רק עשיתי טו-טו-טו-טו בגדים. אתם חיסלתם את האויב. יפתח אז, כשהיה אותו סיפור, לא הצליח להרגיע. אמנם, עם אנשי פנואל, זה משהו אחר. אז, הוא מדבר קשות. הוא בדרך. כמו שהזכרתי קודם, 300 איש, אנשים מתועבים ורוטבים, אמרו אנשי סוכות, תנו לה כיכרות לחם לעם אשר ברגליי כי עייפים מהם. ואנוכי רודף אחרי זבח וצלמונה ואחרי מדיין. ואמרו שרי סוכות, הכף זבח וצלמונה אתה בידיך? אתה מדבר, כאילו זבח וצלמונה הם כבר בכיס שלך. מי אתה בכלל? אפס אחד. כי תיתן את צבאך לחם. אפשר לחשוב 300 אנשים קצת? ויאמר גדעון, לכן בטאת השם את צבח וצלמונה בידי, ודשתי את לסכם את קוצי המדבר ואת הברקנים. וזהו. אותו דבר פנואל. וכשהוא חזר, זה באמת משהו הסדר. זה משהו אחר. אז איזה חוצפה? הוא עולה מלחם. והם לא רוצים לבוא ללחם. ולא רוצים לתת לחם, ומזלזלים בו. זה לא כמו אפרים. אפרים זה מלחמה, קנאות לאומית. למה לא קראת לנו? אבל הם סתם נבלות. וכשהוא חוזר ויבוא לאנשי סוכות ואומר, הנה זבח וצלמונה, מה שחרפתם אותי לאמור, הכף זבח וצלמונה אתה בידיך, כי ניתן לאנשיך יפים לחם, ואם לא, יתפסו זבח וצלמונה. אז אם אפשר לתת לחם, ויקח את זקני העיר ואת קוצי המדבר ואת הברקנים, ויודע בהם את אנשי סוכות. נתן להם כמה מכות, עם קוצים, ואת מגדל בנו נתץ וכו'. זה משהו אחר. מה, לא רוצים לעזור? כן, הפרשה האחרונה, שעלינו לברר, זה כל הגיבוש הזה, כל הצמצום של החיים. אמרנו, באו 32,000 חיילים. קודם אביעזר, אחר כך מנשה, אחר כך נפתלי ומסביב. קודם, השם אמר לו, תגיד, מי הירא ברך? מי הירא? וחרב, ישוב, ויצפור מהרגילה. יסתכל למעלה מהרגילה את מה שבו. וישוב מן העם 20,000 ו-2,000 ו-10,000 נשאר. למה? הרי ידוע, ירא ברך לבד, זה רק מלחמת רשות.
במלחמת מצווה, גם ירא ורחלנה. אבל הוא ירא ורחלנה. הרי זה סכנת האומה, סכנת הארץ. גם חלש יאמר, גיבור אני. אז למה הוא שלח אותם אחרי? תשובה. אין פטור לירא ורחלנה במלחמת מצווה. אבל אם המפקד רוצה לשלוח אותם הביתה, זה השיקול שלו. הוא יכול לשלוח מי שהוא רוצה. יש לו שיקול. שזו מלחמה קשה, מסובכת, והוא לא רוצה כל כך הרבה אנשים. הוא מעדיף קבוצה קטנה של נחושים מאשר הרבה. אבל מי שכל אלה באו מהתנדבות, הוא אמר מי שרוצה יבוא, תקע, ובאו. כל זאת, תשקלו היטב. עלול להיות קשה, תלכו הרבה. טוב, 22,000 הכל. אבל יש סיבה מוקדמת. השם אמר לגדעון, רב העם אשר איתך. יש יותר מדי חלאי יחיי. מיטיתי את מדיין בידה. פן יתפאר עליי ישראל אמר, ידי הושיעני. אם הרבה חיילים יגידו, לא יש הסבר אסטרטגי וטקטי ורציונלי ופסיכולוגי וסוציולוגי. אם יש מעט חיילים, ברור שזה נס. אני רוצה שיהיה ברור שזה נס. ורק כך הוא מבקש עוד סימן. ונשארים 300 חיילים. למה דווקא במלחמה הזו? הוא רוצה שיהיה נס. נו, זה הסברנו קודם. בגלל שכל המלחמה היא רוחנית. בגלל שכל החורבן הצבאי נובע מכך שיש חורבן רוחני. החורבן הרוחני הוא הסיבה לחורבן הצבאי. בגלל שהם חוטאים, הם בידי מדיין. אז זה לא יעזור אם ננצח בקרב. צריך לסלק את הסיבה העצמית. אז קודם כל באמת הוא התחיל ושבר את המזבח. כן, אבל צריך לעורר את כל העם מתשובה גדולה. ולכן צריך מעט חיילים, שברור שזה נס. ולכן הוא מבקש מי שמלקק מן המים. כן? תן להם לשתות, גיבוש. ויורד את העם אל המים, וירשם את גדעון, כל אשר ילוק בלשונו מן המים, כאשר ילוק הכלב תציג אותו לבד, וכל אשר יכרע על ברכיו, לשתות. ויהי מספר המלקקים בידם על פיהם 300 איש. וכל יתר העם קראו על ברכיהם לשתותו. למה זה לא טוב לכרוא על ברכיהם? ברור. הוא רגיל לקחו הבר. זוכרים? אליהו הנביא, 7,000 אנשים בכל עם ישראל שלא קראו ברך לבעל. 300 אנשים שלא קראו ברך. אגב, אלה ששתו מן הילוק בלשונו, שתו, אז הוא לא קורא הבר? כאשר ילוק בלשונו מן המים, כאשר ילוק הכלב. אז הוא גם קורא לבר. לא. המלקקים בידם אל פיהם. איך מלקקים מן היד אל הפה? אי אפשר לקחת מים מן היד, אז שזה מגיע לפה, זה ריק. עושים כך. מהר, מהר, תנות ידיים מהירות, מעלים מים ושותים. בלי לכרוע ברך, רחוק, גבוה, אצילי. בבית, תתאמנו, בקיור, אבל בלי בגדים. בינתיים נשתה את זה רגיל. וכן, צריך נס. ולא טבעי.
כן, אז באו כל האנשים, עשו בלגן, בלגן במחנה, וחשבו והרגו אחד את השני. באו ילד. אבל בכי לא יותר טוב, בלי ניסים, טבעי, זה בירור ארוך. של הרב קוק, בספרו ינאי על מסר ברכות דף י. חזקיהו גנז ספר רפואות. היה ספר. ספר רפואות. מופלא. התרופות וכל המחלות. לקחת הספר חיסון. למה? נהיה חולים. אומר רש"י. קלקל אמונה. אדם הוא חולה, הוא עושה תשובה. הוא עושה חשבון נפש. מתקרב אל השם. אבל אם יש איזה סופר רופא טוב, הוא כבר לא עושה תשובה. זרק את הספר. אז אנשים יכולים. לא. עדיף שאנשים יכולים והם מלאי אמונה בשם. שיקול מסובך. כי הדור של חזקיהו היה דור חלש מאוד באמונה. אחיו של חזקיהו, אחז, היה מלך מטריאליסט וחומרני ומרושע, והיה צריך להפוך את כל הכיתות לקיצוניות הפוכה. ולכן חזקיהו נעשה קיצוני באמונה בשם ובביטחון בשם. אנשים הפקירו קרמים יקרים, מלא ומלאים, שמיר ושייל, ועסוקים אותו. אותו דבר. הכל תלוי במצב המוסרי של העם. האם נשתדל באופן טבעי? אונס, מופלא. כי פה השם לא רצה השתדלותי. תלוי. הרי הידיעה זה אור השם. כשהדולר הוא במעמד גבוה, הוא רואה את אור השם, את ההנהגה האלוקית, האחוזה בדברים הטבעיים, בסדרי החיים האנושיים, כדברי הר"ן, רבנו ניסים גרונטי, בדרשות הר"ן, כוחי על ואמרת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אמרת, בוודאי שזה כוחך ועוצם ידך עשה את החיל הזה. בוודאי שהגורן הזה, זאת שהייתה ריקה ועכשיו היא מלאה, זה לא בנס נפלו גרעינים בגורן. אלא אתה חרשת וזרעת וקצרת ואספת. בוודאי אמרת כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה. אבל זכרת כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיל והוא עוזר לך בכל צד ושם. זה נס. יש נס חד פעמי. אבל כאילו הדור במצב גבוה, הוא רואה מה זה נס יותר גדול. יד השם הפועלת בכל. אבל בנפול העם ממעלתו בחומריות, ופועל השם לא ימין, ואם הוא ישתדל וישיג בהשתדלות, הוא לא יכיר כלל את יד השם, ויאמר ידי הושיע לי, אז מוכרחים להיות ניסים, ניסים גלויים. וכך החינוך, כמו ילד קטן. ילד קטן נותנים לו דייסה אל הפה. הוא אוהב ככה, תאכיל אותי. תלביש אותי. ילד גדול, לבד, הוא רוצה לבד. כי נער ישראל ואוהביו, נער עושים את הכל בשבילו, ילד קטן, תינוק. אבל כשהוא גדל, הוא רוצה ממש שיוכל להניח, ליהנות מיגיע כפיו. יגיע כפי רק כי תאכל, מהמאמצים שלו. הוא רוצה להתלבש לבד, הוא רוצה לאכול לבד. אז, אותו דבר, בילדות האומה משובחים הניסים. אבל כשהוא מתעלה, צריך חריץ. מלחמת העין
זה דוגמה של מלחמה טבעית. אחרי שנפלו בקרב והענישו את אחד, אומר השם, תעשו מערב. באופן טבעי, ככה מנצרים על ידי מערב. לא ניסים, מערב, נכון? כי אז העם היה כבר מלומד, מלומד וניסים. במדבר היו הרבה ניסים. ועכשיו העם מסוגל לראות יד השם בטבע. אבל בתקופת גדעון, העם ירד בלעים במצבו הרוחני ושכח את השם. ואם היה נס טבעי, העם לא היה מכיר, וזה לא היה מועיל, ולא היה תיקון הבעיה מן היסוד. אז היו מנצחים, אבל העם שוב היה חוטא. ולכן היה צריך נס גדול כזה, שאין לו הסבר טבעי. על ידי זה העם יתעורר וישוב ערב המשך. וכל זה נעשה על ידי גדעון, שהוא לא היה רק חייל אמיץ, אלא היה אדם מלא רוח השם, מלא אמונה גדולה בשם, ומעל הכל מלא אמונה גדולה בעם ישראל. יש שאלה? כן. אם הוא היה מת זכות, אז למה הוא העניש את האנשים שרצו לתת להם? לימוד זכות זה לא סתם למרוח. לימוד זכות זה של אמת. לימוד זכות זה לא שקר. מה שהאנשים האלה עשו זה חמור מאוד, וצריך פעם אחת ולתמיד לפעול בתוקף, ועובדה, אחר כך זה כבר לא כך. נכון, זה נכון. לימוד זכות זה ראיית האמת. זה לא לטייח על אמת. ומי שלא רוצה, מי שמתחמק ולא רוצה, הם לא הולכים להילחם. ולא רק זאת, אלא המון לא רוצים לתת לכם, ולא רק זאת, אלא שוברים את המורל של החיילים, אומרים עוד לא בכיס שלך, ואני שאתה ואני שאתם קשור. זה מראה לך, שאינה חינם. לימוד זכות, זה לא חולשה, וזה לא לטייח, מה שנקרא בעברית לחפות, אלא זה לראות את האמת, כמו שהיא. לימוד זכות על עם ישראל, אמת סנגור עם ישראל, זה לראות את מעלותיהם האמיתיות שיש לעם ישראל. כן. כן. האפוד, אחרי שמת גדעון, היהודים עשו מן האפוד עבודה זרה. כמו שזה גם קרה ל... נחש היה חלק. ומי שלא רוצה, מי שמתחמק ולא רוצה, הם לא הולכים להילחם, ולא רק זאת, אלא המון לא רוצים לתת לכם, ולא רק זאת, אלא שוברים את המורל של החיילים, אומרים עוד לא בכיס שלך, ואני שאתה ואני שאתם קשור. זה מראה לך, שאינה חינם. לימוד זכות, זה לא חולשה, וזה לא לטייח, מה שנקרא בעברית לחפות, אלא זה לראות את האמת, כמו שהיא. לימוד זכות על עם ישראל, אמת סנגור עם ישראל, זה לראות את מעלותיהם האמיתיות שיש לעם ישראל. כן. כן. האפוד, אחרי שמת גדעון, היהודים עשו מן האפוד עבודה זרה. כמו שזה גם קרה לנחש הנחושת שעשה משה רבינו, ועשו מזה עבודה זרה.
במקום להבין שנחש אינו חושב, וכי נחש ממית וכי נחש מחיה, אלא בזמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי. מסתכלים כלפי מעלה ושבדים לבעל השמיים, היו מנצרים. חשבו שזה פטנט, טריק, אישוף. מג. איך קוראים לזה? קמאה. אותו דבר, נפלו פה. סליחה? איפה נסברנו קודם? שזה היה לסימן על גודל הנס. שהם היו כל כך הרבה. שאפילו מנזם קטן שקיבלנו מכל אחד, עשינו איפות כל כך גדול, זה היה סימן נצחי על גלות הנס, כן? לגבי הדור שלנו, מה שהרב אמר, שניסים גלויים באים לדור שהוא לא רואה את מעשה השם היום-יום, אז למה הדור שלנו לא יזכה לניסים גלויים? למה הדור שלנו לא יזכה לניסים גלויים? כי הדור שלנו הוא דור גדול, הדור שלנו הוא דור ענק. הנה הוכחת. עובדה שהשם לא עושה לו ניסים גלויים, אז אם הדור שלנו הוא דור כזה גדול, אז למה הוא עושה שטויות כל כך גדולות? ודאי, דור גדול, עושה שטויות גדולות. השטויות שהדור הזה עושה, זה לא מתוך חולשה, זה מתוך בלבול, אי-הבנה, מבוכה, שנמשכת הרבה זמן, אבל זה דור גדול. הדור הגדול הזה, כשאמרו מי הירא ורך הלבב ילך הביתה, אף אחד לא הלך הביתה, הדור הזה. היו מלא אנשים בכל מלחמות ישראל עד הדור הזה, בכל מלחמות ישראל, בכל מיני עניינים. זה דור גדול. זה דור גדול, אבל מסובך בגדול. צריך לימוד זכות גדול. על הדור הזה. נבין שתחת כל הערימות של בלגן וכדומה, יש דור גדול. טוב, זה נושא אחר. אבל הוכחת דרך השלילה. גם הרמב"ן כותב שהניסים הגלויים זה בשביל נשמות חלושות. אז אם השם לא עושה ניסים גלויים, אלא ניסים דרך הטבע, סימן שהוא יודע נאמנה שזה דור גדול. אלא, זה דור מסובך. זה נכון. אז בשבילו צריך גדעונים גדולים. כן. כן. לפי רלב"ד. למה? למה שני ניסים? למה שני ניסים? גם הרמב״ם כותב שבחינת הנביא לא די בפעם אחת. כי פעם אחת יכול להיות מקרי או משהו. צריך להיות גדול. על פי שניים עדים יקום דבר. כל דבר צריך שני עדים לפעמים. גם לפני כן היה עוד משהו. לא עוד בעיה. אז הוא עושה נס כזה. ונס הפוך, הכל יבש, חוץ מהגיזה, הכל רטוב, חוץ מהגיזה. טוב, שלום לכם.